פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת במדבר היא הפרשה שקוראים בדרך כלל לפני חג השבועות. השנה השבת הבאה לנו טובה צמודה לחג השבועות, והיות והתחלנו כבר לדבר על שבועות בשבוע שעבר, אנחנו נמשיך באותה נקודה שעצרנו בשבוע שעבר. הבאנו רשימה של שאלות בשבוע שעבר, נחזור עליהם בקצרה עם כמה תוספות ונגיע ליישב את הדברים בסייעתא דשמיא. הבאנו בתחילה את דברי הגמרא במסכת שבת. בשעה שעלה משה למרום לקבל את התורה, שאלו מלאכי השרת מה לילוד אישה בינינו. הזכרנו בשבוע שעבר שזה לא הפעם הראשונה שילוד אישה מגיע למרום. חז"ל מונים כמה וכמה אנשים שעלו למרום, אז ממילא זה לא פעם ראשונה שאתה שואל מה לילוד אישה בינינו. אם זה היה הראשון אני מבין שזה אטרקציה, אבל היו כמה, חז"ל מונים כמה שהיו, אז ממילא מה השאלה שלהם מה לילוד אישה בינינו, מה הם מתעכבים על השאלה הזאת. והקדוש ברוך הוא אומר להם לקבל את התורה בה. אמרו לו, ריבונו של עולם, חמודה שגנוזה אצלך כבר תו תו קוף עין דלת דורות לפני בריאת העולם, אתה עומד ניתנה לבשר ודם? הדבר הנפלא הזה, תורה שכבר 974 דורות לפני בריאת העולם כתבת אותה, אתה הולך לתת אותה לבשר ודם? מה אנוש כתזכרנו בן אדם כתפקדנו, השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ, נא הודך על השמיים. מבקשים המלאכים שהתורה תינתן כאן, תישאר בשמיים. הבאנו את שאלת הישמח ישראל בפרשת במדבר. שואל הישמח ישראל, למה המלאכים שואלים תנה הודך על השמיים, תשאיר את התורה פה, דווקא בשעה שמשה רבינו עלה למרום? הרי הקדוש ברוך הוא, כך אומרים חז"ל בפרשת וזאת הברכה על הפסוק, השם מסיני בא וזרח מסעיר למו, הקדוש ברוך הוא עבר עם התורה אצל כל האומות ושאל אותם אם רוצים לקבל את התורה. כל אומה שאלה מה כתיב בה, אמר להם, לזה אמר לא תרצח, אמר לא מתאים, לזה אמר לא תגנוב, לא מתאים, לזה אמר לא תנאף, כל לא מתאים. אז כל אחד הוא נתן לו את מה שקשור אליו, הוא אמר זה לא מתאים. ראיתי בספר כמדומני מביאים את זה בשם ספר עבודת הגרשוני, אבל אני לא בטוח שזה המקור. הוא שואל, למה אצל כל אחד מהאומות הוא שאל, רוצים לקבל את התורה, ואמרו, מה כתיב בה? הוא נתן לכל אחד את המצווה, לזה אמר לו תגנוב, לזה אמר לו תנאף, למה הוא עשה את זה? עם ישראל, הוא לא שאל אותם, רוצים לקבל את התורה, הוא נתן להם ישר את התורה, בלי לשאול אותם רוצים לקבל. אמרו, אתם רוצים? מיד אמרו, נעשה ונשמע, לא שאלו, מה כתיב בה? כמדומני שהשואל הוא הספר עבודת הגרשוני. הוא אומר רעיון מאוד יפה, הוא אומר שבשעה שאדם חיפש שידוך לבת שלו, היה לו בת מצוינת ממש, מעולה ביותר, הוא בא לראש ישיבה ואמר לו, כבוד הרב, אני מחפש בחור לעילה ולעילה מכל ברכתה ושירתה, אני מחפש את הבסט שבבסט, אני מוכן לתת כל הון שבעולם, אבל צריך להיות יהלום, יהלום. אמר לו ראש הישיבה, אני אגיד לך את האמת, יש לי אחד כזה, בחור ליגה, משהו מיוחד ביותר. אומר הבחור מיוחד, דיבר עם הבחור, באמת התרשם ממנו, שואל האבא של הבחורה את הראש ישיבה, אתה יודע אולי מי המשפחה של הבחור? אומר, זה לא כל כך נעים. אם אתה שואל משפחה, אם אתה מחפש ייחוסים, ייחוס אין כאן. ולמה, מה עושה האבא? אומר, אגיד לך את האמת, האבא רוב היום יושן. אומר, למה, הוא חולה? אומר, לא, הוא שתיין. הוא שותה כל היום, ברגע שהוא מתעורר מכניס עוד בקבוק ותופס אותה רצוף ככה 7-8 שעות, מתעורר עוד בקבוק עם סודה ונכנס עוד פעם לעוד ציבור. אבל מה לעשות, יש לו בן יהלום, מה אני יכול לעשות? בסדר, אומר, אם זה הבעיה נפתור אותה. נותן לבת שלו להיפגש עם הבחור, נפגשת 4-5 פגישות, ברוך השם מוצאכם בעיני הבחור, הכל בסדר גמור, בסייעתא דשמיא. הולכים לסגור את השידוך, לפני שהולכים לסגור את השידוך, אומר האבא של הבחורה, אומר לבחור, אני רוצה ממך תקיעת כף. אומר, על מה? אומר, אתה לא מכניס הביתה שום בקבוק. הבנת?
שום בקבוק של יין לא נכנס הביתה, לא ויסקי, לא עודה, לא ערק, לא שום דבר, מקסימום מיץ ענבים, זה הבקבוק, אתה לא שותה שום יין, לא נכנס, בלי זה אין חתונה, יש תקיעת קו? הוא אומר כן, למה לא? רבו סגר, שידוך טוב, נסגר השידוך. נו, כעבור שנה, יש לו עוד בת אחת לחתן, גם כן בחורה מובחרת מאוד. הוא בא לראש הישיבה, אומר, כבוד הרב, אני צריך בחור כמו הקודם, אבל משהו מיוחד. אומר לו, שמע, יש לי עוד אחד, משהו מיוחד מאוד. יופי, תראה לי אותו, תקיצר, מה, באמת בחור מיוחד? מה, מכיר את המשפחה שלו? אומר, תראה, אתה שואל משפחה, לא מי יודע מה. ולמה, מה קרה? אומר, תראה, אבא שלו לא נעים. מה, הוא גם שטיין? אומר, לא, הוא לא שטיין, הוא דווקא ערני יותר מדי. מה יש לו? אומר, הוא בכלא. על מה בכלא? הוא העביר סקנים בניגוד לרצונה? מה בכלא? לא, היה שכן מלמעלה. הזיז את הרעיתים, הלוך חזור, הלוך חזור, כמה פעמים. ואיך אומרים, העלה לו את הוויוזים. העלה לו את הוויוזים, הוא דפק בדלת, אמר, אני מבקש להפסיק לגרור פה את הכיסאות, הבנת? אז הוא אומר, אתה לא תגיד לי מה לגרור, מה לא לגרור, סגר עליו את הדלת. לא המשיך הלאה לגרור, הוא חיכה בקוקר מתי הוא יורד מלמעלה, הוציא סכין מטבח, טרח בתוך הלב וגמר אותו, מאז קיבל מאסר עולם. הוא כבר יושב 14 שנה, אוטוטוט משתחרר בעזרת השם, התנהגות טובה, אבל בחתונה הוא לא יהיה, כי הוא יושב בכלא. טוב, הוא אומר, אם זה הבעיה, נתגבר עליו. בואו נראה מה הבחור. הבחור נפגש עם הבחורה, באמת בומבוניירה. טוב, לפני שהולכים לסגור את השידוך, אומר תקיעת קו. אומר מה? אתה לא מכניס הביתה סכין מטבח, ואתה לא גר שיש מעליך דיירים. אתה גר בגג. אני רואה שגוררים עושה לך עצבים, הוא אומר. חוץ מזה, כל בוקר אתה לוקח ווליום. להירגע, שלא יהיו סיפורים. הוא אומר לו, בסדר גמור, הוא אומר, למה? הוא אומר, ראיתי אבא שלך, עושה סכין, גררו לו. הוא אומר, זהו, אתה תיקר ווליום, זה מרגיע את האנשים, גם תגור למעלה בגג, אז אף אחד לא גורר לך כלום, וגם סכיני מטבח לא יהיה, רק סכינים כאלה חד פעמי, אתה יודע שיכול לחתוך לבן, זה הכל. אתה לא מכניס הביתה שום דבר חוץ מזה, בסדר גמור. אחרי זה בא, מחפש שידוך שלישי. מה השידוך השלישי? בחור משהו אחד. הוא אומר, מה אבא שלו? אבא שלו? בן פורץ יוסף, מצד האבא הוא נכד של הגרו, מצד האמא הוא נכד של הבעל שם טוב, מצד השוויגר הוא משפחה של הבן איש חי, מצד החמות השנייה הוא בן של הנכד של אחידו. משהו יוצא מן הכלל, איזה שידוך. אומר, שידוך כזה אתה לא צריך לעשות שום תנאי, נכון? מיד אתה סוגר את השידוך. אומר הספר אבוידס הגרשוני, אומר, אצל אומות העולם שאל מכתיב בה. למה הוא שאל מכתיב בה? אומר, אני מכיר את אבא שלך, זה רוצח, אז בוא תן לי תקיעת קו, שאתה לא רוצח יותר. אני יודע, אבא שלך יושב שם על סכין מטבח. אז לכן, נתן לו לא תרצח. או יש לו תיק, מה? זה יש לו לא תגנוב, אז נתן לו תקיעת קו. אומר, אצל היהודים, אין להם מה לשאול. למה אין מה לשאול? כי הספר יוחסין שלהם. הספר יוחסין שלהם הוא ספר טוב. וזה מה שכתוב במדרש בתחילת פרשת השבוע. אומר הקדוש ברוך הוא, הביאו ספר יוחסין שלכם. תביאו להראות לי את ספר היוחסין שלכם. למה? כי יש לכם יוחסין. אתם באים מאברום, אתם באים מיצחוק, אתם באים מיינקל. טוב, שואלים מלאכי השרת, ריבונו של עולם, חמודה גנוזה שגנוזה אצלך, אתה הולך איתנה לבשר ודם. שואל הספר ישמח ישראל, וזה שאלנו, למה כשהקדוש ברוך הוא שאל את אומות העולם, לא שאלו מלאכי השרת, מה, אתה הולך לתת את התורה לבשר ודם? וכבר ידעו גם קודם שהקדוש ברוך הוא נותן תורה, למה דווקא כשמשה רבינו הגיע למעלה, אז הם שואלים. ומשה רבינו מתבקש על ידי הקדוש ברוך הוא לענות תשובה, ומשה רבינו אומר, אני פחד, שמה ישרפוני בהבל שבפיהם, ואז אומר הקדוש ברוך הוא, אחוז בכיסא כבודי ואחזר להם תשובה, תאחוז בכיסא הכבוד ותיתן להם תשובה. והתשובה הראשונה שמשה רבינו אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. במצרים הייתם, לפרעה השתעבדתם, לא הייתם במצרים, לא הייתם פרעה, מה תורה, מה תעשה אצלכם? נו, תשובה נפלאה ביותר, אבל לכאורה התשובה הזאת לא מובנת. למה לא מובנת? בגלל שכשהקדוש ברוך הוא שאל את אומות העולם, רוצים לקבל את התורה, ושאל אותם מה כתיב בה, אם הם היו אומרים, אנחנו מקבלים את התורה, היה נותן להם את התורה? ודאי שכן. אמר להם, לא תרצח, אתה מוכן לקבל? הוא אומר, כן, מוכן לקבל. אם הוא אומר שהוא מוכן לקבל, גמרנו, הם קבל את זה. אז לא שייך העניין הזה של ההתניה, במצרים הייתם, לפרעה השתעבדתם. הוא היה נותן להם את התורה, למרות שאומות העולם לא היו במצרים ולא היו בשעבוד מצרים. אז מה השאלה הזאת? במצרים הייתם, לפרעה השתעבדתם. אומות העולם מקבלים את זה גם בלי השעבוד. מה בדיוק רוצה כאן? מה בדיוק רוצים כאן המלאכים? ומה בדיוק עונה להם משה רבינו? טוב,
מיד אומרים חז"ל, משה רבינו עולה להם תשובה, כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך, יש לכם הורים, כתוב בתורה, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, מה אתם עושים עסקאות, ומשה רבינו עובר על כל עשרת הדיברות, ומוכיח למלאכים שעשרת הדיברות לא שייכות אליהם. שאלנו על זה שאלה, מאוד יפה, השאלה הזאת נמצאת בילקוט שמעוני, מזמור ח' בתהילים. אומרים חז"ל, אמר רבי בשלוש מקומות, המלאכים התווכחו עם הקדוש ברוך הוא. המקום הראשון בשעת בריאת האדם, המקום השני בשעה שהקדוש ברוך הוא הלך לתת תורה לעם ישראל, אמרו לו מלאכי השרת, מה ריבונו של עולם, אתה הולך לתת את התורה לעם ישראל? השם אדוננו אשורך הוא שתיתן תורה בשמיים, שאנו קדושים ותורתך קדושה, אנו חיים ותורתך יהיה אצלנו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מה יש לכם לעשות אתם התורה? כתוב בתורה, את זה תאכלו ואת זה לא תאכלו. אתם אוכלים? לא. כתוב בתורה, אדם כי ימות באוהל. אתם מתים? לא. כתוב בתורה, אישה כי תזריע. יש לכם לידה? לא. אז זה לא שייך אצלכם. משל לאדם ששלח את הבן שלו ללמוד תפירה, ולא היה לו אצבעות. אם אין לו אצבעות, מה שייך ללמוד? כך אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים. רבותיי, יוצא על פי זה, שבאותו רגע שהמלאכים כבר קיבלו תשובה שהתורה לא שייכת אליהם, אין להם מה לעשות עם התורה, אין להם מה לטפל בתורה, הם לא יכולים לקיים מצוות, והתורה נועדה בשביל קיום מצוות, וזה לא שייך אליהם. אם ככה נשאל את השאלה, אם המלאכים ידעו שהתורה לא שייכת אליהם, למה הם שואלים את משה רבינו? הם כבר ידעו שהתורה לא שייכת אליהם, והם שואלים את משה רבינו שאלה, והקדוש ברוך הוא אומר, תענה להם תשובה. אם זו אותה שאלה שהם שאלו את הקדוש ברוך הוא וכבר קיבלו תשובה, הקדוש ברוך הוא היה צריך להגיד להם, שאלתם וקיבלתם תשובה. משמע מכאן, שהשאלה שהם שואלים את משה רבינו, ריבונו של עולם, מה? לא, זה בפעם הראשונה שהוא עולה. בפעם השלישית שבנו את המשכן, תכף אנחנו נראה את זה. אחד בבריאת האדם, השני בנתינת התורה, והשלישי בבריאת המשכן. מה, מה? כן, עם משה רבינו. אבל בא, אם זו אותה שאלה שנשאלה, שהמלאכים שאלו את הקדוש ברוך הוא, הם כבר קיבלו תשובה. אז מה, למה הקדוש ברוך הוא אומר, תענה לו תשובה? המלאכים הם לא סנילים, הם יודעים תשובה. אז בשביל מה צריך עוד פעם לשאול את השאלה הזאת? טוב, זו השאלה ששאלנו. שאלה נוספת ששאלנו, מדוע אנחנו אומרים בשעת הכנסת ספר תורה, יעללו את שם השם כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים. אפשר להגיד פסוקים שנוגעים ל... לתורה עצמה, טוב לי תורת פיך מאלפה זהב וכסף, תורת השם תמימה משיבת נפש, לא חסרים פסוקים מה לומר, למה בחרו דווקא את הפסוק הזה כשמה שמכניסים ספר תורה? שאלה נוספת שהערנו, מתורתו ומשנתו של חוכמת התורה לרבי שלמה קלוגר, שהביא מדרש, המדרש שאנחנו הבאנו מדרש אחד, הוא מביא מדרש די דומה, המדרש שאנחנו הבאנו מפרשת נשוא, פרשת שבוע הבא, ויהי ביום קלות משה להקים את המשכן. אומרים חז"ל, כל מקום שכתוב ויהי לשון צער, כל מקום שכתוב והיה לשון שמחה. אם כתוב ויהי ביום קלות משה, משמע שהיה כאן משהו בצער. מה היה בצער כאן? אומרים חז"ל, צער היה כי נדב ואביהו הסתלקו באותו יום, לכן זה ויהי לשון צער. אבל אומר המדרש, מה ויהי? המלאכים אמרו ויהי. מה המלאכים אמרו ויהי? אמרו, אם הקדוש ברוך הוא בונה ציווה לעשות משכן, הוא עוזב את שכינתו בעליונים ויורד לשכן את שכינתו בתחתונים. ואז הם אמרו ויהי. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אל תדאגו, פסוק בספר חבקוק, כיסה שמיים הודו ואחר כך הוא תהילתו מלא הארץ. הקדוש ברוך הוא כיסה בשמיים הודו ואחר כך תהילתו, תראו בריא, אתה אל תדאגו, הקדוש ברוך הוא יהיה לו השראת השכינה במרומים וגם בתחתונים. אומר רב שלמה קלוגר, מביא מדרש שאני לא מצאתי, אבל אני מצאתי את זה בשם תנאים, הוא אומר שדוד המלך אמר את זה. אמר דוד המלך למלאכים, הקדוש ברוך הוא צחק עליכם, הוא הולך להשרות את שכינתו בתחתונים, שנאמר, הודו על ארץ ושמיים. קודם כל על הארץ, שם תהיה השראת השכינה, ולא על השמיים. שואל רב שלמה קלוגר, איך אפשר לומר משפט כזה על הקדוש ברוך הוא צחק עליכם הקדוש ברוך הוא? זה משפט שלכאורה לא מתאים בכלל לומר דבר כזה. לא שהקדוש ברוך הוא אין לפניו שחוק, כתוב. שהקדוש ברוך הוא מחייך, כתוב שהקדוש ברוך הוא צוחק, יש דבר כזה, אבל מה שייך לומר שהקדוש ברוך הוא צחק עליכם, על מלאכי השרת, זה עבד עליך כביכול, מה זה הנוסח הזה? שאלה נוספת שהוא שואל על הדרך, כתוב מצד אחד שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה על הר סיני, כך כתוב, הוא ירד, אתם ראיתם, וירד השם אל הר סיני, אל ראש ההר, זה כאן כתוב בפרשת יתרו, ופסוק אחד אומר, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם, אז שהחז"ל שואלים, מן השמיים? או על ההר, איפה זה היה? אומרים חז"ל, לא קשיא, הקדוש ברוך הוא הוריד את השמיים על ההר.
ככה והשתדר הדבר. בסדר גמור. מה? מה? לא, זה המלאכים אמרו תנא אותך לשמיים. דוד המלך מביא מה שהמלאכים אמרו. מלאכים אמרו תנא אותך לשמיים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אומרים חז"ל במדרש, מה התשובה? אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא הוריד את השמיים על הארץ. הוריד את השמיים על ההר. שואל רב שלמה קלוגר, מה הולך כאן? מה המטרה בזה? אם הקדוש ברוך הוא רוצה לרדת על הר סיני, ירד על הר סיני. אם הוא רוצה להישאר בשמיים, יישאר בשמיים. למה הוא עושה שהוא מוריד את הר סיני, מוריד את השמיים על הר סיני? מה המשמעות של העניין? על הדרך הוא כבר שואל עוד שאלה, מה עניין שמיטה אצל הר סיני? על הדרך הוא כבר מקשה גם את זה, מה נכנס עניין שמיטה אצל הר סיני? טוב, שאלנו שאלה נוספת על מדרש, ויקחו לי תרומה. למה כתוב ויקחו לי תרומה ולא ויתנו לי תרומה? אומרים חז"ל, ויקחו מלשון לקיחה, מלשון נישואין. כי ייקח איש אישה חדשה, ייקח מלשון כיחה, מהקדוש ברוך הוא, בזה שאתה בונה לי משכן, שם אנחנו נגור ביחד, מלשון נישואים, אנחנו נהיה שם ביחד. אומר המדרש, ויקחו לי תרומה, יש לך מקח שמי שמחרו נמכר עמו. אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, מכרתי לכם תורתי, כביכול נמכרתי עמה. שאלנו, במה הוא נמכר עמה? איפה אתה רואה שהוא נמכר עמה? אז הבאנו את הרשש, שהרשש אומר שם במדרש, שכתוב במשנה, באבות, בפרק ג', שאיפה שאנשים יושבים ועוסקים בתורה, הקדוש ברוך הוא נמצא שם. עשרה שיושבים בתורה, הקדוש ברוך הוא שכינה עמהם, חמישה, שלושה, שניים, אפילו אחד, שנאמר בכל המקום, אזכר השמי רשמי, אבוא אליך ברכתיך, אז יוצא שאפילו אחד הקדוש ברוך הוא עמו. אומר השש, זה פירוש הדבר, שבכל מקום שאנחנו נמצאים, עוסקים בתורה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, אז כביכול נמכר עמה. בא הגאון מווילנה, מביא דברי גמרא, במסכת ברכות, בדף ה', הגמרא אומרת, בוא תראה שלא כמו, בוא תראה אומר המדרש, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. מידת בשר ודם, אדם מוכר חפץ לחברו, מוכר עצב ולוקח שמח. אדם מוכר חפץ לחברו, המוכר עצוב, שהוא מכר את החפץ, לא מדובר על אחד שמוכר מקררים או מוכר מכוניות, הוא ודאי מוכן למכור בשמחה. מדובר על אחד שלא היה לו ברירה, הוא מכר סקיית חמדה, יש לו איזו תמונה יפה של ון גוך, והוא נאלץ למכור אותה. נו, אדם כזה מצטער שהוא מכר אותה, חבל לו, הוא מועד על סקיית חמדה. אבל הקדוש ברוך הוא מכר את התורה ושמח, שנאמר כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. שואל הגאון מווילנה, אומר אני לא מבין, מה החיבור שבין שניהם? ההוא מכר את התמונה, התמונה הלכה לאבו דאבי, אין יותר את התמונה. הקדוש ברוך הוא הרי נמצא כל הזמן עם התורה. כל הזמן הוגים בתורת השם, בכל מקום אשר אזכיר שמי אבוא אליך ברכתיך. תמיד שאתה עוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא איתך, אז איפה אתה אומר שהוא מכר את התורה? התורה לא נמכרה, הוא מכר את התורה והוא נמכר איתה ביחד. זה לא כמו תמונה, התמונה, מכרת את התמונה, לקחו את התמונה. כאן התמונה נמצאת איתו ביחד כל הזמן. כך שואל הגאון מווילנה. שאלה נוספת במקבץ הזה ששאלנו, למה העולם לא נחרב בשישי בסיוון? למה שהעולם יחרב? כי הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה דף ג', גמרא מסכת שבת, וירא ויהי בוקר יום השישי, שואלים חז"ל למה כתוב יום השישי, שהקדוש ברוך הוא אמר אני מחכה לשישי בסיוון, יקבלו את התורה טוב, אם לא, אני מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. ככה אמר הקדוש ברוך הוא, ו' בסיוון קיבלו את התורה, אומר תוספות, הרי לשיטת רבי יוסי התורה ניתנה בזין, אם התורה ניתנה בזין, אז התורה לא ניתנה בו', אז למה את העולם לא נחרב? לכאורה, העולם היה צריך להיחרב במצב הזה, כך שואל תוספות. אומר תוספות תשובה מאוד פשוטה. אומר תוספות, אתה יודע למה לא נחרב? כי בעצם הקדוש ברוך הוא רצה לתת. עם ישראל כבר אמר, נעשה ונשמע. רק משה רבינו ביקש דחייה של יום אחד. אמר, וקידשתם היום ומחר, היום כמחר, ולכן הוא ביקש לדחות את זה ביום אחד. ולכן, היות ומשה רבינו ביקש לדחות את זה ביום אחד, נדחה מעמד הר סיני. אז זה לא שלא רצו לקבל את התורה. עם ישראל כבר אמר נעשה ונשמע עוד לפני ו' בסיוון. והקדוש ברוך הוא רצה כבר לתת. ומשה רבינו, עם ישראל היה מוכן לקבל. רק שמשה רבינו ביקש דחייה של יום אחד. זה לא נקרא שלא יקבלו את התורה ומחזיר את העולם לתוהו ובוהו. בא מהרש"ו שם במקום ואומר שינוי ידי תוספות דחוקהו. התירוץ של תוספות הוא תירוץ דחו. למה? כי אתה יכול לתרץ כל התירוצים שבעולם. למעשה, בו' בסיוון לא ניתנה תורה. לשיטת רבי יוסי אמר יום השישי, הגיע שישי בסיוון והתורה לא ניתנה, אז למה לא החריב את העולם? כך אומר המהרש"א במקום. טוב, עד כאן הדברים שדיברנו בשבוע שעבר, אני רק רוצה לסגור
עוד שתיים ושלוש שאלות, ובעזרת השם להגיע אל המטרה. אנחנו היום אומרים, בחג השבועות אנחנו אומרים, ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום חג השבועות, זמן מתן תורתנו. אנחנו קוראים לחג הזה זמן מתן תורה. הבאנו כבר בשבוע שעבר שלכאורה זמן אומרים רק בזמן שזה מתפרס על כמה ימים, כמו ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום חג המצות הזה זמן חירותנו, ותיתן לנו השם אלוקינו את יום חג הסוכות הזה זמן שמחתנו. זה נמשך שבוע. בזמן שזה לוקח יום אחד אתה לא אומר זמן. למה? ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום הזיכרון הזה יום תרועה, אתה לא אומר זמן תרועה, יום תרועה. ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום הכיפורים הזה יום סליחה ומחילה, יום זה לא זמן. פתאום פה חג השבועות יום אחד, ומה אתה אומר? זמן. למה אתה אומר זמן? זה יום אחד, תגיד. ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום חג השבועות הזה יום מתן תורתנו, למה זה זמן? אז הבאנו כמה תשובות. אחת התשובות שהבאנו, בגלל שהגמרא אומרת שפעמים זה יוצא בה', פעמים זה יוצא בו', פעמים זה יוצא בז', היות וזה יוצא בכמה ימים, לכן אנחנו אומרים זמן ולא יום. תירוץ נוסף הבאנו, שהתורה לא ניתנה ביום אחד. התורה ניתנה בשלבים. התחילו במצרים, קיבלנו מצוות פסח, וקיבלנו שם מצוות קידוש החודש, ואחרי זה קיבלנו במראה 10 מצוות, ואחרי זה בעלוש יש דעה שקיבלנו מצוות. אז התורה ניתנה פני זמנים. לכן אנחנו לא אומרים יום, אלא אומרים זמן, כי זה נמשך על פני זמן. אבל דבר אחד לא צריך ביור. אנחנו, יש לנו ביור על זמן, אבל דבר אחד לא מבואר. למה אנחנו אומרים זמן מתן תורתנו? זה לא תורה שלנו. זה זמן תורתך, זה לא תורתנו. למה? כי כל בוקר מה אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא? וערב נא השם אלוקינו את דברי תורתך, את התורה שלו. זה לא תורה שלנו. לולי תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי? זה תורה שלו, זה לא תורה שלנו. זמן מתן תורתנו, מה מתן תורתנו? גם לשיטת הגמרא במסכת עבודה זרה בדף י' שהגמרא אומרת שאחרי שאדם לומד תורה הופך את התורה להיות שלו, כך אומרת הגמרא, כתוב בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה, אומרת התורה לפני שהוא למד תורה זה תורת השם חפצו, אחרי שהוא עסק בתורה זה הופך להיות תורתו, אבל ביום שקיבלנו את התורה ודאי לא הגינו בתורה, עדיין לא עסקנו בתורה. מתי התחלנו לעסוק בתורה? שהתורה ניתנה לנו. אז איך אתה אומר על יום מתן תורתנו? באותו יום שקיבלנו אותה, זה עדיין לא עסקנו בתורה. זו השאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול. לפני שנסגור את כל הקצוות, עוד שתי שאלות ובזה סיימנו. השאלה הנוספת שאנחנו רוצים להציב, שאלת החתם סופר. החתם סופר שואל על פי רש"י וגמרא במסכת, רש"י וגמרא במסכת תענית. אומרת הגמרא, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. בשלמה יום הכיפורים, אומרת הגמרא, למה? כי יום הכיפורים יום מחילת עוונות ויום נתינת לוחות שניות. אבל ט"ו באב, מה קרה בו? אומרת הגמרא, ביום הזה פסקו מתי מדבר מלמות. בסדר גמור. אומר שם רש"י, הגמרא מביאה פסוק. וכן הוא אומר, צנע וראינה בנות ציון במלך שלמה, בעטרה שיתרה לו אמו, ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. ביום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו בניין בית המקדש. אומר רש"י, יום חתונתו זה מתן תורה, היינו יום הכיפורים שניתנו בו לוחות שניות. שואל החתם סופר, אם אתה אומר שיום חתונתו זה יום קבלת מתן תורה, יוצא שמתי זה מתן תורה? יום הכיפורים. אז מה אתה אוכל בלינצ'ס? מה אתה אוכל עוגת גבינה? אין לך מה לאכול עוגת גבינה, אז שים את העוגת גבינה במקפיא, אחרי שאתה חוזר מתפילת נעילה, הורדת את הכפכפים, לנעלת הנעליים, בירכת ברכה על הנעליים, עכשיו תעשה הבדלה בעזרת השם, ואחרי זה תאכל בלינצ'ס 8 קומות. אתה יכול לאכול 40 סוגים של גבינות כנגד זה שהמשה היה במרום 40 יום. זה בסדר גמור. אבל מה זה קשור ליום חג השבועות? הלוחות האלה נשתברו בכלל. אז מה אתה חוגג? שאלת החתם סופר. שאלה האחרונה ששאלנו במקבץ הזה, מה אנחנו קוראים מגילת רות? והקריאה של מגילת רות היא לא סתם קריאה של מגילת רות, אלא אשכנזים עוד קוראים את מגילת רות עוד לפני קריאת התורה. לפני קריאת התורה קוראים, מוציאים מגילה, מברכים על מקרא מגילה וקוראים עוד לפני קריאת התורה. השאלה של תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, על מנהג זה בכלל לא אומרים תדיר ושאינו תדיר. אבל איך אתה קורא
את הכתובים לפני שקראת בתורה ובנביאים, הסדר הוא מה? תנ"ך, זה הסדר, קודם כל תורה, אחרי זה נביאים, אחרי זה כתובים. מה אתה עושה במגילת אסתר בבוקר? קודם כל אתה קורא בתורה, אחרי זה אתה קורא מגילת אסתר. מה פתאום כאן אתה קורא מגילת רות עוד לפני שאתה קורא בתורה? מה מונח כאן? טוב, לאחר כל השאלות האלה הגענו אל התשובה. תשובה אחת תענה לנו על כל השאלות, רק אנחנו נסביר דבר דבור על אופניו. מה עוד פעם? הם קוראים את זה בהזכרות, אחרי צהריים שקוראים את ההזכרות, הם קוראים מגילת רות. גם בתיקון אומרים את זה. מה? יש לזה, הוא אומר שהאשכנזים אין להם בכלל תיקון, הוא אומר. שם ירחם. שם ירחם. טוב. טוב. בקיצור, בוא נראה את התשובה. התשובה לקוחה משלושה ספרים. ספר אחד נקרא בשם תפארת יעקב, לרבי יעקב גזונטייט. ביור אחד הוא מספר בית הלוי, פרשת יתרו, והביור השלישי בהקדמת קצות החושן. שלושה מלאכים בסגנון אחד נתנבו. אומר רבי יעקב גזונטייט, שהקדוש ברוך הוא נתן תורה, בתורה ישנם שני חלקים. יש חלק אחד שהוא קיום המצוות. איך אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים? כתוב בתורה את זה תאכלו ואת זה לא תאכלו. יש הוראות מה אוכלים, מה לא אוכלים. כתוב בתורה אדם כי ימות באוהל, אדם שמת מטמא באוהל. אז יש הוראות מה עושים. יש הוראות איך מבשלים, יש הוראות מה אוכלים, יש הוראות איך מתגלחים, יש הוראות איך אתה מתלבש, הכל יש הוראות. הקדוש ברוך הוא נתן ספר הוראות. רבי צדוק הכהן מלובלין כותב בספר שלו, הוא כותב שאדם קונה מיקסר, אז יש הוראות. אדם קונה מכונית, יש הוראות. הקדוש ברוך הוא ברא עולם ונתן ספר הוראות איך משתמשים בעולם. כך כותב רבי צדוק. הקדוש ברוך הוא נתן עולם ואמר רבותיי, הנה זה ספר הוראות איך משתמשים בעולם. אז יש ספר מצוות. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אדוני, תינוק נולד לך, אתה מעל אותו. הוא בחור, אתה פודה אותו. אחרי זה אתה מגדל אותו, התורה נתנה לך הוראות, כל דבר מה לעשות. איך אפשר מזם מנויר בערך פעם, שאל אותו ילד, שאל אותו כבוד הרב, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך בא להם תורה ומצוות. אם אתה רוצה לזכות, תן לנו קצת מצוות. אם אתה אוהב מישהו, אתה שם לו על הראש 200 קילו, או אתה נותן לו שקית עם 2 קילו. 200 קילו אתה נותן למישהו שאתה לא סובל אותו. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לכן שם להם 613 מצוות. אמר לו רב שלמה זוהר, התשובה שכולם אומרים, ודאי שזה 613 מצוות, אבל זה 200 קילו של זהב, ודאי שזה כיף לסחוב, כי זה כיף של מצוות של זהב, ודאי כדאי לקחת אותם, זה התשובה השגורה. רב שלמה זוהר ענה את זה לילד, ואיך הוא ענה לילד? אמר לו, מותק, בוא תבין, תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אוהב אותנו. אתם מכירים את הסיפור עם הרשלן, ספר לכם את זה על הדרך, היה פעם, הרשלה עשה מסיבה, הגיע הדוד שלו, הגיע מאמריקה, אבל הדוד שלו גם היה בחור שאהב תשומת לב. אז הוא אמר להרשלה, הרשלה, כל פעם שתזכיר אותי בדרשה שלך, על כל פעם שתזכיר אותי תקבל 100 דולר. נו, הרשלה, הרשלה. הוא למד, שלום אורחים יקרים, תודה שבאתם לבר מצווה, ותודה לדוד שלמה שבא מארצות הברית, פעם אחת. בקיצור, אחרי זה מתחיל להגיד, ואני רוצה לקדם בברכה גם את הרב, וזה, הוא יושב ליד הדוד שלמה, הדוד שלמה פה, וגם חוץ מזה, גם המורה שלי הוא אחרי דוד שלמה, מיד אחרי דוד שלמה, וככה הוא מזכיר את דוד שלמה, ואחרי זה הוא רוצה להודות, ועוד פעם, וכל פעם הוא עושה דוד שלמה, וסופר דוד שלמה ודוד שלמה, הוא גומר את הדרשה, אומר, שלמה 12 פעם, 1200, זאת אומרת, כל הדרשה גמר את הסיפור. אמר לו רבי שלמה זלמן אוירבך, תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אדם מתלבש? מתלבש, נכון? יופי. איך אתה מתלבש? אתה יכול להתלבש איך שאתה רוצה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תתלבש כמו שאני אומר, קבל 100 דולר. קבל 100 דולר. נו, אז לא כדאי לך להתלבש כמו שאני אומר. אתה קם בבוקר, אתה שוטף פנים, נוטל ידיים, נכון? אין אחד שקם ישר, קופץ לאוטו. לא תלחץ ידיים, גם אם אדם שלא שומר תורה ומצוות. הוא קם, רוחץ את עצמו, מסתדר, הוא לא יוצא החוצה ישר מהשינה, ישר קופץ לתוך העבודה. נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה כמוני, בבקשה. פתח את הברז. כל נטילה נטלת, כל נטילה 100 דולר. לא תעשה מה שאני אומר לך, תראה כמה אני מחבב אותך. אחד תגיד לך, תעשה מה שאתה רוצה, שלום על ישראל. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, איך אומרת הגמרא בחגיגה? במצוות הקהל. אומר הקדוש ברוך הוא הקהל, האנשים, אנשים והטף. שואלת הגמרא,
אם אנשים באים ונשים באות, תף, מה תעשה עם התף? מה תעשה עם התף? מה יש לך תינוק בן שנה, מה תעשה איתו? הבעל הולך, האישה הולכת והוא יונק, מה תשאיר אותו שם? מי יאכיל אותו? התוקי? מי יאכיל אותו? אז מה אתה אומר גם התף? ודאי שהתף בא. אומרת הגמרא, אתה יודע למה כתוב התף? כדי ליתן שכר למביאיהם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע שתביאו ילדים, אבל אם אתם תביאו כיוון שאין לכם בייביסיטר, אז זה לא מצווה, אבל אם תגיעו כי אני אומר לכם, אז יש מצב, אני נותן לכם שכר, אני נותן לכם תמונה, יש לכם מיד שכר. אומר הקדוש ברוך הוא, תתלבש כמו שאני אומר, תקבל בונוס. אז הקדוש ברוך הוא רצה, אתה בן קונו אין נעליים, נכון? אז אם תעשה כמו שאני אומר לך, תנעל קודם ימין, אחרי זה שמאל, תשרוך שמאל, תעבור לימין, קיבלת שכר. אני רוצה לזכות אותך, אתה עושה את אותם פעולות, אתה אוכל, נכון? אבל אם קודם תיטול ידיים ודבריך המועית תתקבל שכר, אז הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל ותיקח רבה להם תורה ומצוות. רבותיי, אז התורה, כותב רבי יעקב גזונטייק, דבר ראשון, מצוות, זה הדבר הראשון, ספר הוראות. ספר הוראות זה ניתן לכל אחד, שהקדוש ברוך הוא הסתובב עם התורה אצל אומות העולם, שאותם אתם רוצים לקבל את התורה, מה הוא שאל אותם? אם רוצים לקבל את מה? את התורה כספר הוראות, זה מה שהוא שאל, ספר הוראות. על הספר הוראות לא היה למלאכים שום תלונה, למה? כי הקדוש ברוך הוא כבר אמר להם, התורה לא שייכת אצלכם, אין לכם אצבעות. זה הם ידעו שלא שייך אצלהם. המלאכים לא היה להם שום תלונה, וכשהקדוש ברוך הוא פנה לכל אומות העולם, המלאכים לא קפצו, למה? כי לתת את התורה לעם ישראל כספר הוראות, אין לאף אחד התנגדות, אומרים המלאכים, זה לא שייך אלינו. אין לנו אישה כי תזריע וילדה זכר, אין לנו אדם כי ימות באוהל, אין לנו את המושג הזה של צרת ובהרת, אין לנו את כל זה, אז זה לא קשור אלינו. כאן בא החלק הנוסף, אומר רב יעקב גזונטייט, אבל הקדוש ברוך הוא כשמרא משה לו למרום נתן לו מתנה. מה הוא אמר לו? אמר לו, תדע לך שכשאני נותן לך את התורה, אתה למטה פוסק בתורה הקדושה על פי מה שעמלת בתורה. אם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה, ומה שאתה פוסק למטה, זה עובד למעלה. פירוש הדבר, אני נותן לך את השליטה מלמטה ללמעלה. אמרו, מה? אתה נותן לבן אדם קרוץ חומר ילוד אישה בינינו? הוא יגיד לנו מה לעשות? עד עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים מה לעשות. יבוא אדם מלמטה והוא ייתן הוראות כלפי מעלה? זה מה ששאלו המלאכים. זה לא פעם ראשונה שהם רואים בן אדם. ילוד אישה בינינו, הוא ייתן החלטות כלפי מעלה? על זה התקוממו המלאכים. מאיפה אנחנו יודעים שזה עובד? זה עובד כבר לא מעכשיו, אתה יודע ממתי זה עובד? מהפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו במצרים. מה המצווה הראשונה שהוא נותן לו? החודש הזה לכם ראש חודשים. מה הוא אמר לו בחודש הזה לכם ראש חודשים? אתם קובעים מתי מקדשים את החודשים, מתי מעברים את השנים, זה ניתן לכם. אתם קובעים. אומרים חז"ל בירושלמי, אומר הקדוש ברוך הוא לפמליה של מעלה, אחינו במה, אביו תיקים, סנגורים, קטגורים, מחר ראש השנה. על הבוקר ראש השנה, הקדוש ברוך הוא לא בא לדון, המלאכים מחכים, לא בא לדון. שואל המלאכים, הריבון שלם, אמרת מחר ראש השנה, נו, איפה אתה? למה לא התחיל הדיון? מה התשובה? למטה לא קידשו את החודש. מה אני יכול לעשות? אז מי קובע מתי ראש השנה? למטה קובעים ולמעלה עושים על פי מה שקובעים למטה. אומר הקדוש ברוך הוא, תן לו תורה, לקבל את התורה בה, הוא בא לקבל את התורה והוא יחליט למעלה. אמרו מלאכי השרת, מה? חמודה גנוזה, אתה הולך לתת להם את השליטה על התורה? בתור ספר הוראות, בסדר גמור, תן להם שעזו מה שצריך. אבל הם יחליטו למעלה? אומר הקדוש ברוך הוא, כן, נותן להם את התורה. שאלו מלאכי השרת, מה פתאום? על זה אמר להם משה רבינו. אתם יודעים מי מקבל את הבונוס הזה? במצרים הייתם? לפרעה השתעבדתם? לקבל את כוח הפסיקה במרום צריכים להיות במצרים? צריכים להיות אצל פרעה? שם הייתם? אם לא הייתם שם, הפסיקה לא שייכת אליכם. לכן, החלק של התורה כקיום מצוות שייך לאומות העולם, גם בלי מצרים. לא שייך למצרים, ירדתם, לפרעה השתעבדתם, למה? כי על החלק של המצוות לא צריך שיעבוד. על מה צריך את השיעבוד? על איזה חלק? על החלק שקיבלנו את הרשות לפסוק במרום, על זה קיבלנו את הכוח הזה, מצד מצרים היינו, בפרעה השתעבדתם. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין, רבותיי, כמה וכמה מקומות בש"ס, כמה וכמה מקומות בש"ס, שידענו שפסק שפסקו פה למטה, השפיע במרומים. הכי מוכר, הגמרא במסכת בבא מציעא, תנורו של אחנאי, סוגיה הכי מוכרת,
שרבי לזר אמר טהור, וחכמים אמרו תמה, הביא להם ראיה מעמת המים, הביא להם ראיה מחרובים, הביא להם ראיה מכותלי בית המדרש, את הכל הם דחו. אמר להם הלכה כמותי, מן השמיים יוכיחו, יבוא מן השמיים. יצא בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי לזר שהלכה כמותו בכל מקום? קם רבי יהושע על רגליו ואמר, מה אמר רבי יהושע על הבת קול? לא בשמיים היא, מאז שניתנה תורה אנחנו קובעים, אנחנו הרוב ואנחנו קובעים. יופי, פגש רבי נתן את אליהו הנביא, שאל אותם, תגיד, היית כשהיה בשעיה פה במטה סיפור עם תנורו של אחנאי, היית במרום? אמר לו כן. מה אמר הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא חייך ואמר, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. אז הקדוש ברוך הוא אומר שהלכה כמו רבי לזר. ומה בשבא כאן פסקו? שהנחה כחכמים. אז הנה כאן פסקו הלכה כחכמים, וכך נפסק. קם רבי יהושע על רגליו ואמר, אל תתערב שם בשמיים, אנחנו קובעים מה לעשות. אז הפסק הזה למי ניתן? הפסק הזה ניתן לתלמידי החכמים. ישנה גמרא, גם היא בבוא מציעא. הגמרא נמצאת, גמרא ידועה. היה מחלוקת במטיפתא דרקיע. אתם שמעתם שיודעים מה זה מטיפתא דרקיע? מה? ישיבה של מעלה. מה זה ישיבה של מעלה? מה עושים שם? ישיבה למעלה, יושבים שם כל האנשים שנפטרו לבית עולמה, יש שם אולם של נשמות, ושם עוסקים בתורה. זה נקרא מטיפתא דרקיע. ישיבה של מעלה. נמצאים שם אברהם אבינו ויצחק אבינו ומשה רבנו ויעקב אבינו והשבטים והרמב״ם והחידו והתנאים והמוראים, כולם יושבים שם. אומרת הגמרא מסכת בו מציע דף פייבו, הייתה מחלוקת בפמליה של מעלה. אומרת הגמרא, אם יש לאחד בהרת ואחר כך צמח שיער לבן בבהרת, אז תמה. אומרת הגמרא, אבל אם השיער הלבן היה בגופו קודם שהייתה בהרת ואחרי זה צמח הבהרת, אז מה? טהור. פירוש הדבר, אם קדם הבהרת לשיער, תמה. אם קדם השיער לבהרת, טהור. מה קורה כשיש לך ספק? אתה לא יודע מה קדם למה. אתה לא יודע מה השיער קדם לבהרת או הבהרת קדמה לשיער. מה הדין? מה? טהור. אה? מה? לא שומע. לא, מחלוקת, אתה לא יודע מה קדם למה. מה עושים? היה מחלוקת במטיפתא דרקיע. רבותיי, מטיפתא דרקיע, כל אחד יגיע לשם. אחרי שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לו 120 שנה, כתוב בגוי מווילנה שנותנים לכל אחד לדבר בפמליה של מעלה 120 שנה. סליחה, 180 יום. 180 יום נותנים לדבר. צריכים להיות מוכנים, אשרי מי שבא לכאן, תלמודו בידו. אתם יודעים, מדבר 180, אין שם הפסקה לתי, קפה, שנת צהריים. מדברים 24 כפול 7, אוי, הנה הגיע יעקב, היה פה 98 שנים, עכשיו נשמע מה יעקב אומר. נו, יעקב עומד שם בסטנדר, מחייך, אומר, שלום לכם רבותיי, עכשיו הגעתי לפני 9 חודשים, הייתי קצת בגיהנום לניקוי, ועכשיו הגעתי. יופי. נותנים לו לדבר. כמה זמן מדבר? נו, הוא רוצה לדבר מה אמר רבי עקיבא ומה רבי לזר מתחיל, ומתי קוראים את שמה בערבית? בשעה שהכהנים נכנסים לחוב בתרומתן, דברי רבי לזר, חכמים אומרים. אומר רבי לזר, בוא, תסביר לי מה אמרתי, אומר לו רבי לזר. אחרי זה באים חכמים אומרים, תגיד לנו מה אמרנו? ברוך השם, יש לך להסביר, להתווכח עם התנאים. מה לענות? נו, יש הרבה אנשים שיעשו כמו בחקירות פה, ישמרו על זכות השתיקה. ברוך השם. יופי. פמליה של מעלה, מטיפתא דרקיע, היה ויכוח בין התנאים והאמוראים שמתו לבין הקדוש ברוך הוא. יש ספק מה קדם למה, יש ספק אם הבהרת קדמה או השיער קדם. מה הלכה? הקדוש ברוך הוא אמר טהור. טהור. מטיפתא דרקיע מה אמרו? מי יפסוק? למטה. שלחו שליח למטה. מי פוסק למטה? חיפשו את המומחה הכי גדול לענייני נגעים. מי היה המומחה הכי גדול לענייני נגעים? רובה בר נחמני. רובה בר נחמני היה המומחה הכי גדול לנגעים. הבעיה היא שרובה בר נחמני התחבא. הוא הלך לאגם, הוא פחד מהמלכות, התחבא שם, והוא התחיל למות מרוב פחד. הוא הלך להסתלק מן העולם מרוב פחד. בא אליו השליח, אומר לו, סליחה כבוד הרב, לפני שאתה מת, תגיד, בהרת קדמה, תמה.
שיער קדם טהור, ספק, מה הלכה? עומר רובה בר נחמני, טהור, ויצא נשמתו. יצא בת קול ואמרה, אשריך רובה בר נחמני, שגופך טהור ויצא נשמתך בטהור. אז הקדוש ברוך הוא אמר, טהור. רובה בר נחמני למטה, טהור. ברמב"ם מלכות טומאת צרעת, כותב, קדמה בהרת לשיער טמא, קדם שיער לבהרת טהור, סופק, טמא. רמב"ם, רובה בר נחמני אומר, טהור, מה הוא אומר? טמא. איך אתה יכול להגיד את זה? אין חולק על רובה בר נחמני. מה כותב הרמב"ם טמא? כותב שם כסף משנה, אתה יודע למה? כיוון שרובה בר נחמני כשהוא אמר את זה, הוא כבר היה למעלה. זה כבר היה אוטוטוט. אם זה אוטוטוט, עליו נאמר, לא בשמיים. זה כבר לא בשמיים. אז אני אומר לך, טמא. זהו, כמו כל המטיף תדרקיה. מאיפה רת יוסף? אבל הוא אמר טהור, יש מתים שמדברים. מה אתם צוחקים? מה אתה לא אומר מישהו, שמע, אני עייף מת, והוא ממשיך לדבר. לא ככה. לא ככה. נכון, לא ככה. אבל חוץ מזה, זה פסוק בתורה, לא? פסוק מפורש. והיא בצאת נפשה, כי מתה, ותאמר לעם ילדת, היא מתה, נכון? ותאמר לעם ילדת, אל תראי, כי גם זה לך בהן, עם מי מדברת? היא כבר מתה, לא? זה דורש של המתים. מה אתה מדבר איתה? היא כבר מתה. אומרת, אל תראי, כי גם זה לך בן. ותאמר לה רחל, ותקרא שמו, בנוני, מה אתה קורא לה בנוני? היא כבר מתה, לא? אז איך היא מדברת? מה התשובה? מה התשובה? יש מתים שמדברים. נכון או לא? אם יש מתים שמצביעים, לא יכול להיות מתים שמדברים. לא קרה ככה פעם אחת. באו להשפיע על אנשים שישבו שבעה על אבא שלהם. שילכו להצביע. אמרו להם, רבותיי, מצוות היום. קמים מהשבעה, הולכים להצביע. אמרו, מה פתאום? הרב אמר, הרב אמר, אבא שלכם כבר הצביע. לא יכול להיות שאתם לא תצביעו. נו, טוב, רבותיי. הבאנו את זה רק לרב חד מילטה. אם ככה אומר לנו הכסף משנה, בשעה שרוב בר נחמני כבר אמר את ההלכה הזאת, הוא כבר לא היה בעולם הזה. היות והוא לא היה בעולם הזה, כבר היה מה שנקרא בדמדומי חמה, אומר הרמב"ם, הלכה כמו מי? הלכה כמו, אומר שאני פוסק, כמו מטיף תדרקי התמה. פירוש הדבר שאנחנו פוסקים. רבותיי, קראתי לפני שבועיים, אלון, יש אלון נקרא להתעדן באבתיך. לא יודע אם ראיתם את זה, אלון, יש ספר שנקרא להתעדן באבתיך, יוצא אלון מתוך הספר. הוא כתב שם הדבר שאני קראתי את זה, קיבלתי סמרמור. אני אומר לכם, הרבה זמן לא ככה התרגשתי מהסיפור. הוא כותב שם שהרב ווזנר, באחד הדרשות האחרונות שלו, לפני שהוא נפטר, הוא לא היה אומר דרשות בלה בשבת תשובה ולא בשבת הגדול. למה? הוא כבר נחלש מאוד בדיבור, הוא לא יכל לדבר, אז הוא דיבר או ביום חמישי בלילה במיקרופון. זה נקרא דרשת שבת הגדול, שבת תשובה, אבל לא בשבת, כי הוא לא, הקול שלו לא נשמע. זה מה הוא דיבר? דיבר במיקרופון, הביאו לו רמקול, רב עוצמה, ודיבר חלש, ומיד שמעו אותו. הוא הלך לגמור את הדרשה, דיבר אני לא יודע מה, על יום כיפר, אני לא יודע בדיוק על מה הוא דיבר, זה היה דרשת שבת תשובה. והוא גמר את הדרשה, הוא ממש הלך לקראת סיור, הוא אומר, אני רוצה לספר לכם משהו. משהו ממה שעבר עליי בחודשים האחרונים. הציבור, אתה יודע, נדרך, יש לו... הרב ווזנר יספר סיפור על החיים שלו, משהו אישי, זה היה נשמע כזה דרמטי. אומר הרב ווזנר, אני רוצה לספר לכם סיפור, בדידיה ועובדה. לפני כמה חודשים נכנסו אליי החדר זוג, בעל ואישה. הם באים ממכתב מהרופא, שהעובר שבמאה האישה, אם האישה תלד אותו, האמא תמות. איך קוראים לילד הזה, על פי דינא דגמרא? רודף. יש לו דין שרודף, הוא רודף אחרי אמא שלו להרוג אותו. נו, מה עושים עם ילד כזה? מה עושים עם ילד כזה שיש לו דין של רודף? האמא הקודמת. טוב, השאירו לרב ווזנר את השאלה ושאלו אותו אם מותר לעשות הפלה. הרב ווזנר אמר, תשאירו את זה כאן, אני רוצה להתייעץ עוד עם רופאים, לא פשוט, תנו לי כמה זמן, אני אחזיר לכם תשובה. השאירו לו את החומר הרפואי, הוא התייעץ עם מי שהיה צריך להתייעץ, עם רופאים, עם מומחים, ופי כולם אמרו, פה אחד אמרו לו, שזה אין ספק, זה באמת ככה, יש לילד הזה דין רודף. הוא קרא לאבא בחזרה, נתן לו תשובה, אמר, כן, מותר לעשות הפלה, צריך לעשות הפלה.
אמר לו, תודיע לי באותו יום, אני אתפלל על האישה שתעבור את זה בשלום. הגיע אליו האדם בבוקר, אומר לו, היום, בעזרת השם, תעבור את ההפלה. כותב הרב אוזנר, אמר הרב אוזנר, הלכתי לישון בלילה, התפללתי עליה ביום שהכל יעבור בשלום, הלכתי לישון בלילה, בשלוש לפנות בוקר אני מתעורר, תינוק בא אליי בחלום. הוא אומר לי, למה רצחת אותי? הרב אוזנר, למה רצחת אותי? למה רצחתי אותך? הוא אומר, כי אם אמא שלי הייתה יולדת, היא לא הייתה מתה ואני הייתי חי. כך הוא בא, אמר לרב אוזנר. אומר הרב אוזנר, אני כולי הזדעזעתי. קמתי מהר, נטלתי ידיים, בירכתי ברכס השחר, ברכס הטוירו, והתיישבתי לדון עוד פעם. לראות אם לא יצאה תקלה מתחת ידי. בדקתי את ההלוכה עוד פעם מכל הצדדים, החל מהגמורת, דרך הרמב״ם, דרך ישועינים, אחרוינים, הגעתי, אומר, פסקתי נכון. הפסק היה 100% נכון. פסקתי נכון, קמתי, אמרתי, ריבונו של עולם, פסקתי על פי התורה שלך, פסקתי על פי הגמרא שלך, פסקתי על פי הראשונים שלך, והפסק הוא אמס, אני לא חוזר בי, ואני מבקש שהילד הזה יפסיק להטריד אותי. ככה אומר רב אוזנר. וזהו, לא בא יותר. הילד לא בא יותר. יש איזה המשך, אבל אני לא רוצה להגיד את ההמשך, אני יודע, אולי יש פה אנשים שיפגעו, אבל אולי כדאי להגיד את זה, שידעו, למה לא? הרב אוזנר אומר, אני אומר לכם, אני פסקתי ככה, והתינוק בא, ואמרתי אחרי זה, כך פסקתי על פי תורה, והתינוק לא בא. ואני רוצה להגיד לכם מה אני פוסק עכשיו לכל הציבור פה. מי שמחזיק בכיס שלו טלפון לא כשר, אני פוסק שאין לו חלק לעולם הבא. ובזה ירד מהדרשה. זה המילים האחרונים שלו, המילות האחרונות שלו. רבותיי, פירוש הדבר שהאדם שפוסק פה, יש לו השפעה במרום. אז אם הוא פוסק פה שההלכה היא טהור, אז הוא פוסק טהור. פסק כאן שזה תמה, תמה. מה שפוסקים פה עושים למעלה. על זה התנהל הוויכוח עם הלכי השרת. על זה היה כל השיג ושיח עם הלכי השרת. אם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא בכל היסודות שלנו. בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הפסיקה, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, אמר משה למלאכי השרת, אתם שואלים למה קיבלנו את הפסיקה, אתם יודעים למה קיבלנו את הפסיקה? כיוון שאנחנו במצרים היינו ולפרעה השתעבדנו. והיות והיינו במצרים ולפרעה השתעבדנו, אז התורה ניתנה לנו בדין. לאומות העולם זה לא שייך, כי להם ניתנה רק החלק של התורה שלא שייך את הפסיקה, רק קיום ההלכות, זה לא שייך לפסיקה. לכן אומר משה רבינו, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בבית עבדים, אנחנו היינו בבית עבדים, לכן מגיע לנו התורה. אומר רב יעקב גזונטייט, זה מה שכתוב בגמרא במסכת ברכות, הממרה הראשונה של רבי שמעון בר יוחאי. ג' מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, ולכולם לא נתנן על ידי איסורים. אחד מהם, מה זה? תורה. למה תורה? מה תורה די איסורים? קיבלנו את התורה לפסיקה שאנחנו פוסקים כאן בעולם הזה, והפסיקה הולכת למעלה. איך קיבלנו את זה? על ידי איסורים. איזה איסורים? לפרעה היינו ובמצרים השתעבדנו, זה האיסורים שעברנו כדי לקבל את כוח הפסיקה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין למה אנחנו אומרים בשעה שאנחנו מכניסים את ספר התורה להיכל, מה אנחנו אומרים? יעללו את שם השם כי נשגב שמו לבדו הודו על ארץ ושמיים. אומר הספר שערי אפרים, למה? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה כדי לפסוק גם במרום. אנחנו אומרים, יעללו את שם השם, כי נשגב שמו לבדו, הודו, הכוח הפסיקה של התורה על ארץ ושמיים. מה שאנחנו פוסקים פה בארץ, יש איזו השפעה ישירה גם בשמיים. לכן אנחנו אומרים את הפסוק הזה בשעה שאנחנו מכניסים ספר תורה. בא רבי שלמה קלוגר, זכר צדיק לברא, בספרו חוכמת התורה, פרשס בהר, ומסביר את המחלוקת שבין המלאכים לבין הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני עם השמיים, או שירד על הר סיני בפשוטו. מצד אחד כתוב הירד השם על הר סיני, מצד שני כתוב מן השמיים דיברתי. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא הוריד את השמיים על הארץ, הוריד את השמיים על הר סיני, וזה המחלוקת. מה המחלוקת? אומר רב שלמה קלוגר, הוא מסביר את זה עם דברי גמרא, אני אגיד את הגמרא מבלי להיכנס לעומק שלה. אדם צריך לבצע עקירה והנחה. אדם שעובר על עניין של עקירה והנחה, צריך לעקור דבר ממקומו ולהניח אותו מרשות היחיד לרשות הרבי, או מרשות הרבים לרשות היחיד, ללכת איתו דלת, להעביר אותו דלת עמוד ולהניח. שואלת הגמרא, מה קורה אם אדם עקר אגוז
מתוך כלי שמתנדנד בתוך המים. אדם עקר אגוז מתוך כלי שמתנדנד על פני המים. השאלה האם הולכים אחרי האגוז, והאגוז הרי נח, אז הוא עקר דבר שנח והעביר אותו לרשות הרבים, או שמה הולכים אחרי הכלי, והכלי מה הוא? הכלי הוא נח, כך שואת הגמרא. האם אתה הולך, האם בתר אגוז אז דינן ונייך, או דינמה בתר כלי אז דינן, והוא לא נח, דנייד, הוא מתנייד, תיקו, גמרא מסרת שבס כמדומני בדפי. עד כאן דברי הגמרא. אומר רב שלוי מקלוגר, אמרו מלאכי השרת, הקדוש ברוך הוא לא ירד על הר סיני. איפה הוא היה? בשמיים. כי אם הפשט הוא שהוא ירד על הר סיני, אז הוא נתן את התורה למטה לפסיקת בני האדם. כי הוא ירד והוריד את התורה למטה על הר סיני. אבל אם אתה אומר שהוא לא ירד על הר סיני, אלא מה? נשאר בשמיים. פירוש הדבר שהוא לא נתן את התורה על הר סיני. השאלה אם אתה הולך בתר כלי, או שאתה הולך בתר האגוז. אם אתה אומר השמיים הם לא ירדו לארץ. אלא מה? אם הקדוש ברוך הוא היה יורד לארץ, אז הייתה כאן הנחה, הוא ירד לארץ. אם לא היה, אם הוא לא ירד לארץ, אלא מה נשאר בשמיים, אז הולכים בתר הכלי, והכלי מתנייד, הוא עדיין לא נתן את התורה. אז הוויכוח היה, אם זה נקרא שהוא נתן את התורה, שהוא ירד לפה הוא נתן, או לא? זה התנהל הוויכוח בין המלאכים. אומר להם דוד המלך, הקדוש ברוך הוא צחק עליכם. בזה שהוא הוריד את השמיים לארץ, בזה הוא הוכיח שהייתה נתינת תורה בפועל. איפה אתה רואה? כי איפה כתוב בפרשת השמיטה? מה כתוב? וידבר השם אל מוישה בהר סיני. שואלים חזל, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? אומר רב שלמה קלוגר, אומרים חזל, תואר הסקויינים, מה שמיטה כללותיה או פרטותיה מסיני, אף כל התוירו כולו. אומר, למה נבחרה דווקא מצוות השמיטה? אומר רב שלמה קלוגר, רעיון מבריק. רבותיי, אדם, כך הוא אומר, אדם שבא לבקר מישהו בשבת, אדם, הזמנת מישהו להתארח אצלך בשבת, מביא מתנה או לא מביא מתנה? הזמנת מישהו לבוא להתארח אצלך בשבת, מביא לך מתנה או לא? מביא, מה מביא? מגבוק יין, מביא פרחים, מביא עוגה, מביא, נכון? הזמנת אותה בשבת, מביא מתנה, לא ככה? אספר לכם בדידיה ועובדה, לפני כמה שנים הזמין אותי חבר, תלמיד, חבר, הזמין אותי לבוא לחנוכת הבית שלו, חנך בית בפתח תקווה, חנוכת הבית. אני לא ידעתי שאצל ספרדים, חנוכת הבית זה חצי יום כיפור. אומרים שם זוהר ומשניות, ואומרים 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 ואומרים, חשבתי 10 דקות, תוגעים מזוזה, אומרים מזל טוב, הולכים 2 גרעינים, הולכים הביתה. תול ידיים, תתחיל להגיד זוהר. אני בא, מצלצל לה ביום שישי, אומר הרב, אני אתן לך את הכתובת. בסדר גמור, אבל הוא אומר, הווייז לא עובד, כי זה רחוב חדש, אין לו שם. אתה תכתוב השם הזה, אתה מגיע עד סוף הרחוב, נוסע קורקר 3 דקות, יש שם בסוף הרחוב 3 בניינים. 3 בניינים יש שם בסוף הרחוב, בראבו. לא הימני, לא השמאלי, האמצעי. הבניין האמצעי הוא היחיד שמאוכלס. 7 דיירים, אתה תראה, יש אור, קורקר, תיכנס לבניין, קומה שנייה אני גר. איך שאתה נכנס לבניין, אומר, תן ביתה לדלת. הדלת ייפתח, אחרי זה שם הלובי, כתוב מדרגות, תן ביתה, הדלת ייפתח, תעלה קומה שנייה, תן ביתה עם הדלת, אני אפתח לך. אומר, יעקב, למה הכל עם ביתות? אומר, כבוד הרב, בטח תביא מתנה, לא? תביא מתנה, הכל תעבוד עם הרגל, שיהיה לך הכל מסודר, כי יהיה מסודר. אומר רב שלוי מקלוגר, אומר רב שלוי מקלוגר, כשבן אדם בא לבקר לשבת, מביא מתנה. הקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, איזה מתנה נתן לנו? מה? לא, שמיטה. נתן לנו את מצוות השמיטה, וזה מה שמתחילים בתחילת מצוות השמיטה. מה כתוב? וידבר השם אל מוישה בהר סיני. מה הוא נתן לנו? שמיטה. למה הוא נתן לנו שמיטה? בגלל שהוא בא לבקר כאן למטה. אז אדרבה, ממצוות השמיטה יש לך ראיה שמה? שהקדוש ברוך הוא ירד למטה, אז אם מצוות השמיטה סימן שהוא נתן לנו את התורה לפסיקה, הנה לך ראיה. אומר רב שלמה קלוגר, עכשיו תבין מה קראנו בפרשת שבוע שעבר. אומרת התורה בפרשת שבוע שעבר, ונתתי את עריכם חריבה והשימותי את מקדשכם, אז תרצה הארץ את שבתותיה כל ימי הושמה ואתם בארץ אויביכם. מה זה? אומר רב שלמה קלוגר, דבר נפלא. הרי כשהקדוש ברוך הוא בא על הר סיני, מה הוא הביא איתו?
כתוב שהוא הביא אתו את הר המוריה, כך כתוב. עקר הקדוש ברוך הוא את הר המוריה ושם אותו על הר סיני. כך כתוב בחז"ל, מדרש בתהילים, מזמור סמך זין. הוא שם שם את הר המוריה, בשביל מה? כדי שעם ישראל יוכלו לומר, נעשה ונשמע, כך כתוב. על הר המוריה הזה מה אחר כך נבנה? בית המקדש. זאת אומרת שבית המקדש והר סיני והר המוריה זה היינו הך, שמה? הקדוש ברוך הוא הביא את הר המוריה להר סיני, ונתנו שם את מצוות השמיטה כמתנה, על מה? שהוא ירד למטה, קיבלנו מתנה. אז אם קיבלנו מתנה כשהוא ירד למטה, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא שומר את המתנה שלי, אם אתה לא שומר את מה שנתתי, אז אני גם לוקח את בית המקדש. למה? כי על אותו הר שנתתי את השמיטה, על אותו הר היה גם את הר המוריה. ומה יש על הר המוריה? בית המקדש. אומר הקדוש ברוך הוא, ונתתי את עריכם חרבה, והשימותי את מקדשכם. אז מה יהיה? אז תרצה הארץ את שבתותיה. מה? את כל ה-70 שנה של השמיטה שלא שמרו, עכשיו תרצה הארץ שבתותיה. עד כאן דברי הגאון רב שלמה קלוגר. רבותיי, למדנו מכאן שכל הוויכוח התנהל, האם אנחנו מקבלים את הפסיקה על התורה או לא מקבלים את הפסיקה על התורה. אמר הקדוש ברוך הוא, נתתי להם התורה, נתתי להם גם הפסיקה. בא בסלוי פרשה סיטרוי וסוגר לנו את המעגל בצורה כל כך יפה. אומר בסלוי פרשה סיטרוי, רבותיי, החסם סופר אומר שכל מעמד הר סיני לא נשאר כלום. למה לא נשאר כלום? למה? כיוון שהלוחות הראשונות נשברו. אז מתי זה יום חתונתו? עבר ליום כיפור. מה כן נשאר לנו? אומר רבי סלוי, דבר אחד נשאר לנו. בו' בסיוון הקדוש ברוך הוא רצה לתת תורה, ומה אמר לו מוישה רבינו? אני מבקש לדחות את זה בעוד יום. אז הקדוש ברוך הוא עושה מה שהוא רוצה, או שמה שמוישה רבינו רוצה? אז פירוש דבר שמי פוסק? משה רבינו פוסק. זה ניתן לנו הדבר הראשון עוד לפני קבלת עשרת הדיברות. זה שהקדוש ברוך הוא נענה למה שמשה רבינו אומר, היום ומחר דורש משה רבינו, היום כמחר דרש דרשה, והקדוש ברוך אומר על פי הדרשה הזאת דוחים את מתן תורה ביום אחד כשיטת, כמו שכתוב בגמרא. פירוש הדבר, כמו שמשה רבינו פסק, כך פסקו גם במרום, והקדוש ברוך הוא דחה ביום אחד. זה ניתן לנו וזה נשאר לנו לדורות. איך קוראים לזה? זמן מתן תורתנו. זה התורה שלנו, זה הקדוש ברוך הוא נתן, זה החלק שלנו, לכן זה ממשיך להיקרא זמן מתן תורתנו. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא נוכל להגיע לדברי הגר"א, מה שאומר הגר"א על הגמרא במסכת ברכות. מה הוא שאל? מה הדמיון? אומרת הגמרא, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. בשר ודם מוכר חפץ, המוכר עצב לוקח שמח. הקדוש ברוך הוא לא ככה. קדוש ברוך הוא מכר את התורה והוא שמח. שאלנו מה הדמיון בין אחד לשני? קדוש ברוך הוא תמיד הולך על התורה. אומר הגאון מווילנה, יש חלק אחד שקדוש ברוך הוא כן מכר. מה הוא מכר? את כוח הפסיקה הוא מכר. למה? אנחנו פוסקים ואנחנו אומרים לא, מה לעשות? הוא אומר בתנורו של הכנאי טהור, ואנחנו אומרים לו תמה. אז הוא מכר את עצמו, הוא מכר את כוח הפסיקה, הוא מכר. אז זה פירוש דבר, מכרתי את התורה, נמכרתי עמה. אומר התפארת שלמה במסכת שבועות, אומר התפארת שלמה מרדומסק, שהוספת יום אחד על ידי מוישה רבינו הייתה כדי שיראו את הכוח הנתון ביד חכמי התורה, עד כדי ביטול ציווי המקום וגזרותיו, ובכך יושרש בקרבם האמונה בחכמים שהוא אחד ממחת הקניינים שהתורה וקנייניה ונקנית בהם. אומר הקדוש הסייבי רב ליצחק מברדיצ'וב, כתוב בפרשת ויסחנון, מאחר וניתנה תורה בידי ישראל, כמו שאנחנו משיגים את התורה ועושים, פירוש התורה הוא על ידינו. כך הפירוש של הפסוק, כי ביום השלישי ירד השם, ועלו לא ירד, הוא ירד רק למחרת, אלא הכוונה שביום השלישי ירד השם, דהיינו הקדוש ברוך הוא הוריד את התורה מרשותו לרשות שלנו, דהיינו ירד השם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את כוח הפסיקה של התורה למטה. זה קרה ביום הזה שהוא בא בסיוון. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל עכשיו ללכת ולענות על השאלה ששאלנו, למה קוראים את מגילת רות עוד לפני קריאת התורה, מה פתאום קוראים דווקא את מגילת רות? התשובה היא לכאורה מאוד פשוטה. למה כתבו את מגילת רות? בשביל מה נכתבה מגילת רות? אומרים חז"ל, לא חז"ל, האמת היא זה מופיע במפרשים, שהסיבה שקוראים מגילת רות כדי להראות את השולשלת של דוד המלך, כדי שנדע את השולשלת של דוד המלך. איך מסתיים מגילת רות? עובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד.
אנשים בדרך כלל לא שומעים את זה כי חורפים, מתעוררים רק ביקום פורקום. אבל באופן עקרוני, מישהו שנשאר ער, שומע את זה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נתן, המגילה הזאת באה לייחס את דוד המלך. זה בא לייחס דוד המלך. רבותיי, עד שלא הגיע בועז לבית הדין, עד שהוא לא הגיע, מה הייתה ההלכה? שאסור להתחתן עם מואבית. אסור להתחתן. מה אמר הגואל? הוא לא רוצה להתחתן איתה, למה? פן אשחית את נחלתי. מה, יש לי ילדים. מה, יגידו, התחתנתי עם גויה? לא מוכן. הלך בועז אל הסקנים השערה, ושאל אותה מה הלכה, מה אמרו לו? היום חדש, תראי מהיום. מה התחדש? המוני ולא המונית, מואבי ולא מואבי, אתה יכול להתחתן. אתה יכול להתחתן? זה כוח של מי? מי קבע את הכוח הזה? חכמים. הם באו וקבעו, המוני ולא המונית, מואבי ולא מואביה. אז זה כוח של מי? כוח הפסיקה שניתן ביד חכמים לדרוש את הדרשה הזאת. זה הדבר שנשאר לנו בו' בסיוון. אומר חתם סופר, הלוחות נשברו בכלל. מה נשאר לך? זה שהתורה ניתנה ואנחנו פוסקים, זה ניתן לנו. הראיה שמשה רבינו אומר הבית הלוי, דחה את קבלת התורה ביום אחד, ניתן לו כוח הפסיקה. אז עוד לפני קריאת התורה, אתה מוציא את מגילת רות, ומה אתה קורא? אתה קורא את הכוח של שמואל ובית דינו שפסקו שמה? המוני ולא המונית, מואבי ולא מואביה. זה הכוח שניתן לנו לפסוק בתורה. אם ככה כותב הספר שנקרא מאיר דרך, על דבר שהזכרנו אותו בשבוע שעבר בתחילת השיעור, למי שזוכר. אומר התואר הסקויינים, אם בחוקוי סייטי אליכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם ביתם. אומר התואר הסקויינים, אם בחוקוי סייטי אליכו מכאן שהקדוש ברוך הוא מתאווה, שתהיו המילים בתוירו. מתאווה? מה זה מתאווה? שואל רב חיים קמיל, זכר צדיק לברכה, בטח מתאווה, מה יש לו להתאוות? אין לו לקדוש ברוך הוא באוי לא מוי, אלא דני למות שלך, ודאי שהוא מתאווה. אז הבאנו תשובה שהקדוש ברוך הוא רוצה כל כך הרבה להיטיב, ומתחנן לנו, הוא רוצה להיטיב איתנו, לכן אומר, אני מתאווה, כי אני רוצה להביא את העולם לשלימות. אמר רב חיים קמיל, הייתי אומר שהקדוש ברוך הוא לא מתאווה, למה לא מתאווה? אתה יודע למה? כי ככל שאנחנו עמלים יותר, אנחנו יכולים לפסוק נגד דעתו. הקדוש ברוך הוא אומר בתנורו של הכנעי, מה הוא אומר? טהור. מה רבי חכמים אומרים? טמא. הקדוש ברוך הוא אומר הלכה כרבי אליעזר, קם רבי יהושע לרגלו, אומר, אנחנו החלטנו ואנחנו הרוב, נכון? הקדוש ברוך הוא אומר, אם יש לך ספק אם בארץ קדמה או לא קדמה, מה עושים? טהור. מגיע הרמב"ם, מה כותב? טמא. פירוש הדבר, כשאתה עמל בתורה, אתה פוסק כביכול נגד הקדוש ברוך הוא. אז הייתי אומר, אולי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיו עמלים בתורה? תלמד באיזי, אל תתפלפל יותר מדי. אתה תעמל בתורה או תגיד נגדי? אומר, לא. אומר הקדוש ברוך הוא, מכאן שאני מתאווה, למה אני מתאווה? אני רוצה לומר, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. אני שמח לומר את זה. הקדוש ברוך הוא מתאווה, תעמלו, תגיעו לפסק, אני רוצה את הפסק הזה. זה השמחה הגדולה שיש לנו בחג מתן תורה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל ללכת לאכול את הגבינה בהתרגשות גדולה, אחרי שהבנו שבאמת העיצומו של יום זה חג השבועות, הר גבנונים, הר בשן. רבותיי, אנחנו חוזרים על זה כמעט בכל שנה בשנה, כאשר אנחנו לא שוכחים. צריכים לדעת מה שמביא השלה הקדוש בספרו שני לוחות הברית בשם ספר תולעת יעקב. חג השבועות הוא יום הדין של תורה, יום הדין של תורה. כמו שאדם הקדוש ברוך הוא דן בראש השנה, כמה יעברון וכמה יבראון, מי יחיה, מי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו, הקדוש ברוך הוא דן בפמליה של מעלה בחג השבועות. נידונים על פירות האילן, מה זה פירות האילן? התורה והמצוות של האדם. הוא דן, מי יחיה, מי ימות. רבותיי, יש אנשים שחיים בשיעור, חיים, אתם יודעים מה זה חיים בשיעור? אתה רואה אותם בשיעור, באיזה ברן, באיזה פרישקייט, באיזה כיף הוא בא. יש אחד שבא לשיעור כמו מת. מה זה מת? גוררים אותו. מת לא הולך לבד, גוררים אותו, גם אותו גוררים לשיעור. אומרים, יאללה, לך כבר לשיעור, אשתו אומרת, לך כבר לשיעור. הוא הולך, מה הוא עושה בשיעור? אחרי 3 דקות מתקשר עם מלאכי השרת. נמצא בעולמות העליונים, יכול לבוא הביתה להגיד, היה שיעור חלומי. חלומי, היה משהו יוצא מן הכלל בן פורת יוסף. מה יש לו בשיעור? כלום! זה לא רק אצל מבוגרים, זה רחמנא ליצלן אצל ילדים. יש ילדים, שיעור טבע, מה הגודל של הכנף של הפרפר המצוי? הוא ער. הוא מגיע לשיעור גמרא, כמו תרנגול בבני אדם. אתה צריך תקשר איתו, אתה עושה לו סימנים, הלו, אתה פה, עפת לאיזה מקום. הוא עוד נמצא בשיעור של הפרפרים.
למה? למה שם אתה מוצא חיים? למה אתה לא מוצא חיים בגמרא? למה אתה לא מוצא חיים במחרוזות של דגים? למה שם אתה לא חי? כל זה נגזר בחג השבועות, על פירות האילן. פירות זה הילדים שלנו, האילן זה האדם עצמו. פירות האילן זה הילדים מצד אחד, והתורה והמצוות מצד אחד. לומדים כל הלילה, צריכים ללמוד כל הלילה, מי שיש לו כוח שילמד כל הלילה, מי שאין לו כוח שילמד כמה שהוא יכול, אבל את היום לנצל כל רגע ללימוד תורה, לתפילה, מבקשים כל כך בהתרגשות, פעמיים מזכירים אבא, איפה אתה מזכיר פעמיים אבא, חוץ מתיקונים שאתה עושה בשדות, מתי אתה מזכיר פעמיים אבא? השיבנו אבינו לתורתך, תחנו אבינו כי חטאנו, אני שאומר, תחנו אבינו, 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 אבינו כי חטאנו, אמרת אבינו, דמי מספיק, תראו, אבינו, אב הרחמן, אבינו אב, פעמיים, אבא, אבא, אבינו אב הרחמן, המרחם רחם, אב הרחמן, המרחם רחם, מתי אתה מרחם, רחם, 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 אה? רק בשיר אתה אומר שמונה פעמים, רחם, רחם, רחם. אבל אתה אומר, אתה אומר פעם אחת, קודם שמונה פעמים. אבותיי, תראו כמה רחמים צריכים. שהקדוש ברוך הוא ייתן בליבנו, בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד ולמד. כמה צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן טעם בילדים שלנו ללמוד תורה, שייתן לנו טעם לעסוק בתורה, ורצון שלא תמוש התורה לא מפינו ולא מזרענו, זרע זרענו עד עולם, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.